היי אברואן, שלום לכולם. שלום. אנחנו מתחילים את וובינר הזדמנויות באלבניה. We start the webinar of opportunities in Albania. Our moderator today would be Mr. Clyde, economic man in officer Albania, at our the economic embassy of officer. Israel in Albania. Pleasure. Yes, Hello everyone. He's our man in Albania and he is working with the ambassador of Israel in Albania. So any questions he can help as well, and Definitely. He will be the moderator for this session, and I will come back in the end to give more administrative details about the delegation that we are planning to make. אז אני אתן בסוף הוובינר פרטים טכניים על המשלחת שאנחנו מתכננים כדי שיהיה לכולם, וקלייד ייקח את זה מכאן. קלייד, thank you, take it from here. Pleasure. Before we start, we will start with a foreword of Her Excellency Ambassador Galit Peleg, Ambassador of Israel to Albania. I would like to apologize to all of the speakers on behalf of the Albanian counterpart. The energy expert, the speaker, Mr. Ilir Betia, has just on a last minute notification has informed me that he is not able to attend this webinar due to some serious health concerns that he had today, but he guaranteed that he will prepare a very complete, full and diligent content regarding on the yes Mr. Hagai, and I will be available for every question that you have. Our speaker has unfortunately, as I mentioned, canceled his participation in this webinar due to serious health concerns, but within this week you will be receiving from us a full content on what is in Albania, what's going on with the energy situation, what has been done from the government, what are the incentives, and what is needed, which this is why we are organizing this webinar, which we, as Daniel knows, we have done this webinar also last September, but due to the situation in Israel, there's been quite some time since then, and that's why we decided to come back and do it just to refresh the company's memories. I will write my email in the chat box and I will be available for every question that you have, and also the governmental authorities here with their cooperation as well will be available to any question that you have, and hopefully we will welcome you in Albania in September. I just want to check if Her Excellency Ambassador Galit Peleg is in the webinar. Okay, she's not here yet, but together with us we have Mr. Nimrod Yaron. If Mr. Yaron can hear me. Hi Clyde. Hello sir. Would you like, while we are waiting for Ambassador, would you like to make a presentation in Hebrew about your activity in Albania and what Albania offers for foreign investors and foreign companies? I can do that. Actually, I suggest maybe we wait a minute or two. Let's wait a minute or two. Galit can join, and Daniel, if you can make me host, I can share my presentation. No problem. Now you can share. Toda. אז אולי כדי להעביר את הזמן, אתה מתחיל או אנחנו מחכים לשגרירה? בוא נמתין לשגרירה דקה שתיים, אם היא לא תעלה אז אני אתחיל, אני אתן גם איזושהי סקירה קצרה, אולי קצת יותר נרחבת, גם על אלבניה, במקום המומחה שהיה צריך להגיע ממשרד התשתיות. אוקיי, אז כדי שלא נהיה בדממה אלחוטית, אז אני אגיד, I'm going to fill in the gap with a 1 or 2 minutes explanation about how EnergyCom is part of the of the delegation. אז כל הרעיון התחיל בעצם לפני עמוס, לא שומעים אותך. כן, בעלות, לא שומעים אותי? עכשיו כן. היית תקוע. אוקיי. הבנתי שבאלבניה אין יותר מדי פעילות בתחומי אנרגיה של חברות ישראליות, ואז התחלנו לאט לאט לחשוב על הרעיון של לחשוף את השוק האלבני לחברות ישראליות, למטרות של כמובן בעיקר מכירות.
כמו שקלייד ציין, עשינו לפני כשנה או משהו כזה, וובינר בהשתתפות מספר בכירי ענף האנרגיה באלבניה, שהציגו את המטריה. אני חושב שהפרזנטציות שניתנו אז עדיין נמצאות אצלנו, כך שמי שרוצה יוכל לקבל אותם כהשלמה למה שנשמע היום. הרעיון המקורי היה אי שם בנובמבר שנה שעברה לארגן את המשלחת שאנחנו מדברים אליה כרגע. כמובן שכולנו יודעים למה נקלענו, ולכן כל העסק הוקפא, ולפני מספר שבועות התחלנו לחדש את הנושא מתוך מטרה באמת לנסות לראות עד כמה יש עניין של חברות כאן בשלבים שונים. אגב, בשלבי, יכול להיות חברות של early stage, מכיוון שכבר יש להם מה להציע למכירות, יכול להיות חברות כבר mature companies שיש להם ממש מוצרים, תוכנות וכדומה להציע. והרעיון הוא לקראת, דניאל לתקן אותי, לקראת חודש נובמבר, אחרי הקיץ ואחרי החגים, לבצע ביקור של יומיים או יומיים וחצי, ולנסות להקיף את כל האפשרויות שיש שם. אז זה פחות או יותר הרקע של הנושא. אנחנו באנרג'יקום חברנו לשגרירות באלבניה ולקלייד, ואנחנו מקווים מאוד שבסוף יצא משהו טוב לכל מי שישתתף בעניין. אז עד כאן שתי הדקות שלי, ומכאן בואו תמשיכו. תודה. קלייד פה? Clyde? Yes, excuse me. Is the ambassador here? We expect her to enter in any minute. So I will start. Yes, please. Yes. Okay. טוב, חברים, אז נעים להכיר, שמי נמרוד ירון. אני רואה חשבון, כלכלן, משפטן, בכיר לשעבר ברשות המיסים. הפירמה שלנו היא פירמה שעוסקת אך ורק במיסים, בעיקר במיסוי בינלאומי. מנוהלת על ידי בכירים לשעבר ברשות המיסים ובכירים באקדמיה, ואנחנו כרגע עם סניף באלבניה שמתפתח יפה מאוד. בעצם הרומן שלנו עם אלבניה התחיל בכך שבעצם ממשלת אלבניה, אנחנו הצגנו את ממשלת אלבניה באמצעות דרך השגרירות בעצם, וסייענו להם בחתימת אמנת המס בין אלבניה לבין ישראל, אמנה חדשה שנחתמה לפני כשנתיים, אחרי המסע ומתן ארוך, ולמעשה משם הכרנו את אלבניה, ואז ההיכרות הזאת הובילה לכך שהתחלנו שם פעילות בעצם, פתחנו את הסניף, התחלנו להשיג שם אנשים, גילינו מדינה מדהימה, גילינו מדינה עם שיעור השכלה גבוה, יותר גבוה מישראל, אנשים אינטליגנטים, אנשים עם דרייב, ממשלה ומשרדי ממשלה שדוחפים קדימה. עוד מעט אני אציג קצת נתונים לגבי השקעות זרות באלבניה, אבל באמת ראינו שבעצם כל מה שקשור להתנהלות כלכלית גלובלית מתבצע היום באלבניה בצורה מדהימה, פשוט בצורה מדהימה. בסניף שלנו באלבניה, מי שבעצם הוביל את החלק הכלכלי זה אבי לואיס, שנמצא פה איתנו, שהיה גם השגריר הראשון של ישראל באלבניה. גם שגריר. גם שגריר. וזהו, בואו נתחיל לדבר. אז ככה, אז אנחנו נדבר על השקעות באלבניה קצת, מה קורה היום ברגיעה קצת היסטורית. סליחה? אני לא שומע? אני עושה מיוט למי ש... אוקיי, טוב. השקעות באלבניה, מיסוי באלבניה, דרכי התאגדות באלבניה, מה המשמעויות, איך פועלים בתכלס? רוצים לבוא ולהתחיל פעילות עסקית, מה המשמעות של לפעול באלבניה? קצת על האמנה שיש עם ישראל, וההשפעה של חוק עידוד השקעות הון, שלדעתי זה רלוונטי בעצם לכולם פה. אז מי שלא מכיר, אלבניה נמצאת במקום מצוין, יש לה גישה לים, היא גובלת ביוון ובכל יתר ברוב מדינות הבלקן, ולמעשה מהווה המרכז הפועם של הבלקן.
אנשים גם בקוסובו מסתכלים על אלבניה כמדינת האם, ולכן מבחינתנו זה באמת המקום הטוב ביותר להיכנס אליו במסגרת הבלקן. קצת מספרים, מבחינת התמ"ג באלבניה אנחנו רואים שהוא למעשה הכפיל את עצמו במהלך 10 שנים. זאת התפתחות מדהימה ומטורפת, ולמעשה אני יכול להגיד שברמה האישית כל פעם שאני נמצא באלבניה זה נראה לי שהמדינה מתפתחת ומתקדמת ממש מביקור לביקור. אותו שקף רק בתצוגה של אחוזים, אנחנו רואים שהקורונה פגעה, ואנחנו רואים שמיד אחרי הקורונה ההתאוששות מהירה. חלק מהעניין לדעתי זה באמת הרכב האוכלוסייה, זה אוכלוסייה צעירה ברובה, המון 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 צעירים ומשכילים. השקעות זרות באלבניה, גם מתוך השקף הזה אפשר בעצם להבין לאיזה כיוון המדינה הולכת. אז יש הרבה מאוד השקעות פיננסיות, הרבה מאוד השקעות בתחום האנרגיה. זה שקף שניסינו לראות, בעצם ניסינו להציג מי משקיע באלבניה כדי לראות אם אנחנו עכשיו מתחילים להיכנס בהשקעות באלבניה, אנחנו רוצים לראות באיזו חברה אנחנו. אז אנחנו בחברה טובה, ההשקעה המשמעותית ביותר היא שוויץ, אחריה הולנד, וזו באמת מה שנקרא בחברה טובה. וזה קורה כי בעצם מאוד קל היום לעבוד באלבניה. אנחנו מדברים על מדינה שלמעשה היא מדינה מתפתחת, היא עוד לא, זה לא מערב אירופה, זאת מדינה מתפתחת, ורואים את זה כשמגיעים לאלבניה בעצם בכל אספקט. אבל מצד שני, למרות היותה מדינה מתפתחת, אנחנו רואים שכמעט בכל תחום אלבניה מנסה לסגל לעצמה סטנדרטים למעשה של אירופה. היא מנסה להיכנס לאיחוד האירופי, וזה לא קלה, ולכן אחד מהתהליכים שאלבניה מנסה לעבור זה בעצם לקחת כל אחד מהתחומים ולהתאים את עצמה לתקנים של האיחוד האירופי כדי כמה שיותר ליצור זהות בינה לבין ההתנהלות של האיחוד. אבי, דרך אגב, אם יש דברים שאתה רוצה להוסיף, תרגיש חופשי תודה, תודה. להיכנס. אני מקשיב בקשב רב, אתה כל מילה בסלע. תודה. טוב, מדיניות אנרגיה, זה לא סתם, הכנס הזה לא מגיע סתם, הכנס הזה מגיע בגלל באמת כוונה של הממשל לרוץ קדימה עם העניין הזה של אנרגיה מתחדשת. אני חושב שגם יש איזשהו שינוי תפיסתי קצת בעולם מתחילת המלחמה, מלחמת רוסיה-אוקראינה, אז בעצם גם אירופה קצת התפכחה והבינה שבואו, אי אפשר להמשיך לבנות על הסיפור הזה של חוסר עצמאות אנרגטית, ולהמשיך לבנות על רוסיה ולהמשיך לבנות בעצם על אחרים. אנחנו מצידנו רואים את זה היטב פה בישראל, שבעצם אנחנו צריכים לסמוך על עצמנו. וגם אלבניה מבינה את זה, ולכן היא מנסה כמה שיותר לסגל לעצמה אנרגיה מתחדשת ולהגיע למצב שבאמת היא לא צריכה אחרים בעניין הזה. והתוצאה היא למעשה בנייה של מדיניות סדורה שמקודמת על ידי המשרדים, גם משרד התשתיות, גם שרת החדשנות, גם השרה הקודמת ביללי, שבעצם עשתה את גם את החוק של דיג'יטל נומד כדי למשוך בעצם מוחות טכנולוגיים לאלבניה, וגם השרה איברהים, השרה הנוכחית, הם שמים את הנושא של האנרגיה, של חדשנות באנרגיה, כנושא מאוד מאוד חשוב, ו-it shows, מה שנקרא. טוב, מיסים, זה החלק שלנו. אלבניה, מדינה שמאוד מאוד נוח לעבוד בה מבחינת מיסים. מי שיכול להשתיק את זה, תודה. מאוד נוח לעבוד בה מבחינת מיסים. עד שנה שעברה היה בעצם פטור מלא עד 14 מיליון לק, שזה קצת יותר מ-100,000 יורו, פטור מלא ממס חברות, שזה בעצם איזשהו בוסט קטן לחברות קטנות שמתחילות. היום יש מס פלט של 15%, שזה מתאים גם בראייה הגלובלית
שיש היום, והאמנות המולטילטרליות שבאות ומכילות בעצם מס הכנסה מינימלי גלובלי, אז אלבניה התיישרה על הרף הנמוך של 15%, שבו מצד אחד היא בעצם לא מפריעה לאף אחת מהמדינות האחרות, ומצד שני היא מאוד מאוד אטרקטיבית ומושכת ביזנס בקלות. אז יש לנו מס חברות או מס סניף ומס רווחי הון זהה של 15%, דיבידנדים, ניכוי במקור, דיבידנדים עצמם 8%, אבל הניכוי במקור של האמנה שיש לנו לכל חברה שיש לה החזקה משמעותית, זאת אומרת למעלה מ-25% בלמעלה משנה, ניכוי מס במקור של 5%, ריבית של 5%, בעצם המס מנסה להתקבע על סביב ה-15% עבור חברות, שזה מס מאוד מאוד אטרקטיבי, והוא גם מאוד מדבר לחברות ישראליות, במיוחד כאלה שרוצות ליישם את הנושא של חוק עידוד השקעות הון, ואז קל מאוד, כי אם החברה הישראלית פה משלמת 16% במקום 23% בישראל, ומקבלת, ובעצם משלמת 15% באלבניה, מקבלת זיכוי עקיף, ככה שלמעשה היא לא משלמת יותר, וזה מסתיים למעשה בשיעורי המס המאוד מאוד נוחים של חוק עידוד השקעות הון הישראלי. אני אולי קצת ארחיב עוד מעט בהקשר הזה. זהו, שני הסכמים שיש לנו בין ישראל לאלבניה, זה הסכם עידוד והגנה על השקעות, שהוא הסכם גנרי ישן, אבל עדיין הוא חשוב בעצם לאיזשהו אקלים עסקי נורמלי, והאמנה למניעת כפל מס, שהיא אמנה סטנדרטית במבנה, בפורמט של האמנות של ה-OECD, אין שם דברים יותר מדי חדשניים. אלבניה ניסתה עדיין לשמר בעצם את האטרקטיביות שלה, ואני חושב שגם הצליחה. טוב, פעילות עסקית באלבניה, אני מניח שכל המשתתפים בעצם בוובינר הזה, אם יקימו פעילות עסקית באלבניה, יקימו אותה כנראה בחברה אלבנית נפרדת או בסניף, 99% שזה בחברה. מאוד קל לעבוד באלבניה, מאוד קל לעבוד באלבניה. יש את ה-NBC, את ה-National Business Center, שהוא מאוד, הכל שם מקוון, מאוד יעיל, מאוד נעים, כולם מדברים אנגלית רהוטה, קל לעשות דברים. פתיחת חברה באלבניה זה עניין של יום. באים, מגישים את המסמכים, זרים מקבלים סיוע ותמיכה, מה שצריך, מאוד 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 נוח למשתמש. פתיחת חברה, גם מערכת הבנקאות יותר פשוטה מאשר מה שאנחנו מכירים ממקומות אחרים, אוקיי? יחסית הבנקים, גם עבור זרים שבדרך כלל הם לא בדיוק האוכלוסייה המועדפת על ידי בנקים, גם זרים מתקבלים שם בצורה טובה. רוב הבנקים הם בנקים בעצם בבעלות זרה, הם לא בנקים אלבנים, וזה לדעתי, כל עוד אלבניה תמשיך לשפר את הרפיוטיישן, אז לאט לאט גם הבנקים המקומיים יצברו יותר קרדביליות, אבל בינתיים רוב הבנקים שעובדים שם הם בנקים זרים. רייפייזן בנק, הבנק האוסטרי, הוא מאוד מאוד נפוץ, מאוד נוח לעבוד שם, גם לנו יש שם חשבון, מאוד קל לעבוד, חשבונות ביורו ובלק, נוח, נעים. והבנקים בעצם שותפים לדרך בכל הסיפור של עידוד השקעות, וקרן לצמיחה ירוקה, שזה מוצר בנקאי שנותן הלוואות עד מיליון יורו, זה גם משהו שחשוב להכיר, מי שזה רלוונטי אליו, וכמובן אנחנו נוכל לפרט קצת יותר. הטבות מס, אני חושב שזה קצת פחות, ההטבות הרגילות של הייטק אולי קצת פחות רלוונטיות לוובינר הזה, מאוד מאוד מנסים למשוך הייטק, לכל מי שעושה שם פיתוח, קל מאוד לקבל מס חברות מופחת של 5%,
כל מי שמגיע כנווד דיגיטלי מקבל פטור מלא ממס. No question asks. זה ממש פטור מלא, ללא הגבלה של זמן. הוא מקבל ויזת נווד דיגיטלי, מאוד נוח לעבוד, מאוד מאוד קל. הסביבה היא גם, מבחינת הסביבה העסקית היא תומכת בזה, אז זה מאוד פשוט. חוק השקעות אסטרטגיות שיש באלבניה, באופן כללי, מסייע גם בפטורים, גם בהקלות על רווחי הון. הקלות על רווחי הון, אני חושב שזה בעיקר רלוונטי כשעושים שינויי מבנה בתוך בתוך העניינים האלה. ופטור ממע"מ, עוד פעם, מיסוי עקיף, צריך לקחת בחשבון שיש פה בעיקר מע"מ מול האיחוד האירופי, אבל גם פה מדובר למעשה על חוק שהוא מאוד מאוד גמיש, וגם מקשיבים. בסופו של דבר, כשיש פרויקט רציני ומשמעותי, הדלתות פתוחות, אפשר לשבת, אפשר ב-no time ממש לקבל פגישה גם עם ראש עיריית טירנה, שיבוא וינסה לעזור ממש לקדם את הפעילות, או ראשי עיר אחרים. הממשלה מאוד קואופרטיבית, ה-NBC מאוד קואופרטיבי בעניין הזה. זהו, זה אלבניה. בואו נדבר רגע על חוק עידוד השקעות הון בישראל, החוק הידוע. רציתי רק להוסיף משהו קטן. כן, בבקשה. אם בנושא אנרגיה, אלבניה היא ידועה כמדינה מאוד, בוא נאמר, חצי טרופית כמעט. יש לה כמעט 300 ימים של שמש בשנה. זה הנושא של אנרגיה סולארית עדיין לא כל כך מפותח שם, וזה לא ברור לי למה. זה נכון. זה יכול להיות משהו שכדאי מאוד לבדוק מדוע זה לא מתפתח שם כמו בארץ למשל. נכון, זו בדיוק המטרה שלדעתי של המשלחת הקרובה. אני בפגישה האחרונה שלי עם שרת החדשנות, פעם אחרונה שהייתי באלבניה, הייתי במלון מריות, שממנו רואים את הגג הענק של האצטדיון החדש. כן. וכל הגג הזה, זה פשוט נראה שזה פשע שאין שם פאנלים סולאריים. בדיוק. אז זה גם דובר, ואני חושב שיש הרבה מאוד פוטנציאל באלבניה עבור חברות ישראליות, עבור חברות אנרגיה ירוקה ועבור חברות ישראליות. קחו בחשבון, אלבניה מדינה מוסלמית. אבל כשאתם תסתובבו ברחובות, מי שיגיע איתנו למשלחת הזאת בספטמבר, כשאני מסתובב באלבניה, אני מסתובב על החליפה עם דגל ישראל ודגל אלבניה, ואני מקבל רק חיוכים. כן. בסדר, זאת מדינה שמאוד בטוחה, מאוד בטוחה, אפשר להסתובב בה בכל שעה, בכל מקום. באלבניה יש להם קוד התנהגות, שהם קוראים לזה קוד הבסה. וזה קוד שהם, אם הם מארחים אותך, למשל, אם אתה אורח שלהם, הם יגנו עליך בגופם. זאת אומרת, הם יעשו הכל כדי לעזור לך ולהגן עליך שתהיה בטוח. זה חלק מהתרבות שלהם, זה בתרבות שלהם. אתה לא תמצא שם נהגי מוניות שירצו לקחת ממך סתם מחיר גבוה או לרמות אותך, או אין דבר כזה אצלהם. נכון, צריך מי שלא מכיר, צריך גם להגיד את זה. תראו, אלבניה למעשה היא המדינה האירופית היחידה שמספר היהודים, כן, בתום מלחמת העולם השנייה היה יותר גבוה ממספר היהודים בתחילת מלחמת העולם השנייה. נכון. אוקיי? מדינה מוסלמית, חברים. זאת מדינה שמאוד מאוד אוהבת את ישראל, ומאוד מאוד, זו, אני חושב שגם אחת הסיבות שבאמת הפוטנציאל הישראלים הוא מאוד גבוה. מאוד תופסים מאיתנו כסטארט-אפ ניישן. כן. מאוד מעריכים את הטכנולוגיה הישראלית, את הסביבה העסקית הישראלית, ורואים את זה. כמו שאמרת בהתחלה גם, שאמרת בהתחלה, יש להם דרייב ללמוד, יש להם אוכלוסייה כל כך צעירה, יש להם שם עשרות אוניברסיטאות,
בכל פינה אתה תראה אוניברסיטה, ויש כל כך הרבה תלמידים צעירים, סטודנטים, שמתים ללמוד ולעשות, הסקרנות שלהם גבוהה מאוד, וזו אוכלוסייה צעירה מאוד ודינמית מאוד. נכון, נכון, זה חשוב להבין, כי בסופו של דבר חברות הייטק ישראליות או כן, חברות בהחלט. או חברות שיש להן גישה לטכנולוגיה, אני חושב שגם הרבה מאוד מהחברות שמתעסקות באנרגיה בישראל, זה חברות שגם להן יש בסיס טכנולוגי, זה לא רק תעשייתי. אז זה חשוב להבין שלמעשה באלבניה אפשר לקבל תמיכה גם בעניין הזה, במחירים שאנחנו לא מכירים בישראל. נכון. כי עדיין כוח האדם שם הוא מאוד מאוד זול, ובאמת התפיסה של עם הספר שאנחנו קצת לצערי יצאנו ממנה, הם עדיין בתפיסה הזאת. למעשה כששאלתי, הייתה לי אחת העובדות שביקשה לעבוד פחות כי היא חייבת להשלים את הדוקטורט, אמרתי, בשביל מה את צריכה דוקטורט עכשיו עם מה שאת יודעת ועם זה? היא אומרת, אבא שלי לא יכניס אותי הביתה אם אני לא מביאה לו עד גיל 35 דוקטורט. וזאת התפיסה, התפיסה היא בגלל ההיסטוריה שלהם עם הקומוניזם, שלמעשה רק למפלגה השלטת הייתה נגישות להשכלה הגבוהה. אז היום, כשלכולם יש נגישות להשכלה הגבוהה, ההשכלה הגבוהה זה must. זה מבחינתם באמת תנאי בסיסי. וגם גם העניין הזה הוא משהו שחברות ישראליות צריכות לקחת בחשבון כשהן באות לעבוד באלבניה, אוקיי? מי שמקים חברה יכול למצוא כוח אדם מאוד מאוד איכותי, עם דרייב, עם סקרנות, עם יכולות, ולדעתי זאת באמת הזדמנות מצוינת עבור שתי המדינות. שתי מילים על חוק עידוד השקעות הון בישראל. מי שמכיר, למעשה זה חוק שמוריד את שיעורי המס, גם את מס החברות וגם את מס הדיבידנד, בגדול מ-23% אצלנו בארץ במיסוי רגיל, לסביב ה-16 או 12, תלוי באיזה מסלול, והדיבידנד מ-30% או 25% ל-20%, וזה מאוד משמעותי. התנאי הבסיסי של חוק עידוד השקעות הון הוא ייצוא. זאת אומרת שאם יש ביניכם חברות שלמעשה פועלות רק בישראל, אם אותן חברות תיכנסנה לעבוד גם באלבניה או במקומות אחרים, ומהסיבה הזאת גם תגענה לייצוא של 25%, אז זה גם יותר מ-25%, זה גם יכול להיות, הסיפור הזה של חוק עידוד השקעות הון יכול להיות אפליקטיבי גם, גם עבורן. ולמעשה, אני סיימתי. אם יש שאלות או משהו, אז אבי ואני פה יכולים לענות. כן, אני אפשר לשאול כמה שאלות? בוודאי. איזה שפה מדברים שם? יש שם טיסות סדירות? איך זה עונה כל הסיפור הזה? אז ככה. אני אפרסם הודעה באנגלית, יענו לי, או אני צריך בטח, מקומי? בטח, לא, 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 לא. תראה, אם אתה הולך לכפרים הנידחים, אז אולי אתה תמצא אנשים שבאמת לא מדברים אנגלית, אבל החבר'ה הצעירים מדברים אנגלית יותר מאשר שיעור החדירה של השפה האנגלית בארץ, אוקיי? השפה המדוברת שם היא אלבנית, שפה קשה, מאוד מאוד לא פשוטה, אבל בטח בטירנה, בטח במקומות מרכזיים, אתה לא תרגיש שחסר לך, אוקיי? אתה מדבר אנגלית, כולם מבינים אנגלית, הכל בסדר. מסעדות, תפריטים באנגלית, הכל בסדר, כולם מכירים וכולם זה. מבחינת טיסות, זאת בעיה לא פשוטה. לפני המלחמה, היו טיסות ישירות של ישראל, שהשגריר ברד היל, השגריר הקודם, שגריר אלבניה בישראל הקודם, הגיע להסכם עם ישראל שעושים את הטיסות האלה, אני חושב, אבי, תקן אותי אם אני טועה, ממאי עד ספטמבר? כן, משהו כזה, כן. ממאי עד ספטמבר, אוקטובר. כן, וזה היה רק לטירנה, נכון? כן, היה טיסות ישירות של ישראל לטירנה, נכון. פעמיים בשבוע, אני חושב. נכון, אז ככה, אני יודע שמנסים להחזיר את זה. עדיין לא נמרוד... אם אני יכול שנייה להיכנס, אני בבדיקה עם החברת הפקה שעתידה להפיק את המשלחת, ממה שאמרו להם,
טיסות ישירות מנסים להחזיר בנובמבר, אבל זה גם לא בטוח יקרה, ואם זה לא יקרה, אז טסים דרך אתונה. וזה מה שכרגע אנשים עושים, וככה אנחנו גם נעשה, במידה והמשלחת תצא. טוב, דניאל, אתה יודע כמה אנשים הולכת להיות המשלחת הזאת? אנחנו, אחרי הוובינר הזה אנחנו נדע. טוב, אז בסדר, אז גם לנו, גם במסגרת לשכות המסחר וזה, יש לנו, אנחנו יכולים גם לבדוק אפשרות, אפילו להוציא טיסה מיוחדת אם תהיה היענות ויהיה מספיק ביקוש, אז בוא נעקוב ונראה. בכל מקרה, אין בעיה. שתי הדרכים העיקריות, הדרך באמת העיקרית היא דרך באמת אתונה, ואז משם טרמינל C, ויש עוד דרך איטליה, דרך ברי, ואז לקחת מעבורת, פחות נוח, תלוי באפשרויות ובקונקשנים שיש. לא סיפור. בכל מקרה, אנחנו לא מדברים על מקום שהוא רחוק בכלל מדי. תעבורה, כאילו אתה אמור לשכור רכב או מוניות או אוטובוסים, מה מפותח שם? התחבורה הציבורית לא מפותחת שם. אוקיי, התחבורה הציבורית לא מפותחת שם מספיק. מוניות, מוניות יש, מלא. מוניות יש. דרך אגב, הרבה מאוד אנשים באלבניה מדברים איטלקית. לא מעט אנשים כן, איטלקית, מדברים, נכון. כן, מדברים יוונית גם, בגלל הקרבה ליוון. גם צרפתית, גם צרפתית. כן. אז אני יכול להגיד לך באופן אישי, כשאני נמצא שם, אז אם אני נמצא בטירנה בלבד, אני לא לוקח רכב ולא כלום. אוקיי, אני מסתובב עם המוניות וזה יופי ונוח, גם הכל קרוב. משרדי הממשלה קרובים למלונות, קרובים לזה, הכל מרכז העיר, מאוד נוח, מאוד זה. לא צריך יותר מזה. כשיוצאים לצפון, כשיוצאים לדרום, אז כדאי לקחת רכב. ואם הקטע הוא באמת צפון דרום, אז אני גם הייתי לוקח רכב שהוא רכב שטח, כי לא כל הדרכים שם מספיק טובות. מי שיבוא לעשות טיול רציני, ייקח ג'יפ וייהנה מאוד. אפשר שאלה? כן. כן, אהלן, נמרות, תודה על הסיור באלבניה במרכאות הווירטואלי. אנחנו פה בנושא האנרגיה. הייתי שמח כן. לשמוע קצת על משק האנרגיה באלבניה, איך הם מחשמלים את הבתים, מפעלים, מתקנים שלהם, האם אנחנו יודעים אם יש שם הסדרות, איך הרגולציה עובדת שם, מה המחיר לקילוואט? זו שאלה שאלות מצוינות, מבחינתנו. לצערי אני לא יודע. אני אז לא יודע נמרות, לענות לך. אני אכנס כאן. קדימה. כמו שקלייד אמר בהתחלה, היה אמור להגיע נציג. I think I heard the word kilowatt, am I correct? Yes. I can ask the question in English if you... I don't want to give an answer because I don't think I will be 100% correct, but as I said in the beginning, within this week, yeah, definitely you will have a full material that will be sent to all of the participants in the webinar where you will have every question, every answer to your question. You will have what's the current situation, what is the need, and if you see one of these needs that maybe your company can offer in September in Albania, there is a list of more than 50 companies and other international actors, private businessmen, private investors, people who own land who is perfect for investment in the renewable energy sector, whether it's solar, whether it's hydro, whether it's wind. So I hope that in September, after this webinar and after you receive all the content, you will hopefully find a glimpse of interest to come and visit Albania to see what's here for you. המקור הראשון שאני יודע עליו לגבי ייצור חשמל זה הידרו-אלקטרי. זה בעיקר ממים, תחנות הידרו-אלקטריות. באופן כללי יש הרבה מה לעשות באלבניה מבחינת האנרגיה. עצם זה שהממשלה שמה כיעד, וזאת ממשלה שזאת כהונה שנייה שלה, אוקיי? שמה כיעד בצורה כל כך חד משמעית את הנושא של האנרגיה הירוקה, ועוד פעם, בגלל האינטרס, בוא נניח שזה לא היה אינטרס לממשלה, יש פה אינטרס סובייקטיבי חד משמעי להיכנס לאיחוד האירופי, והם מוכנים לעשות whatever it takes כדי להגיע לזה.
אוקיי, ולכן זה משהו שהוא מאוד משמעותי. אין מספיק אנרגיה סולארית באלבניה. הם כן רוצים לקדם גם את הסיפור של אנרגיית רוח, את האנרגיה הסולארית. כל הסיפור הזה זה חד משמעית באג'נדה שלהם. ואני יכול להגיד לכם מפרויקטים אחרים באלבניה, שבעצם הדרך לעשות היא לבוא ולהגיד מה אנחנו רוצים, לשבת לתכנן את זה, גם בצד הישראלי, גם בצד האלבני, יש לנו שם אחלה עורכי דין, רואי חשבון, אנשים מאוד יצירתיים, ואז לבוא ולהגיד, סבבה, עכשיו בשביל זה אני צריך קרקע, בוא נבין מאיפה אני משיג את הקרקע, איפה כדאי לי, בשביל זה אני צריך רגולציה מסוימת, בוא נבין איך אנחנו משיגים את זה, אוקיי? זה ככה עובדים. יש גם שאלה אם אפשר. קדימה. היי, ודים בר, נעים מאוד, תודה על המצגת המעולה. השאלה היי. שלי היא כזאת, למה דווקא אלבניה ברמה המיסויית? זאת אומרת, איפה היתרונות שלה באים לידי ביטוי לעומת מדינות אחרות במזרח אירופה, כמו בולגריה, רומניה וכו'? טוב, אז קודם כל, אני יכול להגיד לך כאיש מיסים, שבגדול הפירמה שלנו היא פירמת מס, מבחינתי מס זה הדבר הכי חשוב בעולם, אוקיי? אבל במציאות באמת, מס זה לא הדבר החשוב ביותר בעולם. זאת אומרת, קודם כל באים החיים, אחרי החיים בא הביזנס, ורק אחרי הביזנס מגיע המס, אוקיי? לצערי אני מכיר את האמת הזאת. עכשיו, המשמעות היא שאם הייתי מדבר איתך רק על תכנון מס, לא בטוח שהייתי אומר לך, ודים, בוא נלך לאלבניה. יכול להיות שהייתי הולך איתך, כמו שאמרת, או לבולגריה או לרומניה, יש לנו את המיקרו קומפני, עם 3% מס, יש לנו כל מיני אפשרויות אחרות, אם אנחנו מדברים אך ורק על מיסים, אבל אנחנו לא. אנחנו מתחילים קודם כל מהביזנס, אנחנו מתחילים קודם כל איפה יהיה לנו נכון יותר לעשות את הביזנס, ובגלל שיש כרגע הזדמנות עסקית מאוד משמעותית בתחומי האנרגיה באלבניה, אז מפה מתחילים. המס מגיע ברמה שאני בא ואני אומר לך, תקשיב, ודים, אתה לא תיפגע. אם אתה תלך עכשיו ותעשה פרויקט בצרפת, אתה כנראה תיפגע ברמת המס. אוקיי, אם אתה תלך ותעשה פרויקט לא יודע, בגרמניה, אתה כנראה תיפגע ברמת המס. אוקיי? בגלל הקורפר שפשוירזץ, בגלל המיסים בגרמניה, או המיסים בצרפת, לא משנה. באלבניה אתה תשלם את המינימום שהיית משלם בישראל. למה? כי אם אתה מגיע למצב שאתה מצליח לבנות אופרציה שיש בה גם טכנולוגיה, אז אנחנו נגיע ל-5% מס. אם לא, ונניח שאתה החברה שהם הכי פחות רוצים לעודד באלבניה, אתה תשלם את ה-15% מס, ואז תשלים בארץ עוד 1% אם תגיע לחוק עידוד השקעות הון, ואם אתה לא בחוק עידוד השקעות הון, אתה תשלים למס חברות רגיל, 23%. אני רוצה גם להוסיף שאלבניה הולכת להיות בעתיד הקרוב, רחוק, אחד מיעדי התיירות הכי גדולים באירופה. וזה כבר, אני מרגיש את זה מעכשיו, שיש שם פיתוח לא רגיל בנושא התיירות, בתי מלון חדשים, צצים כמו פטריות, ובתי מלון גדולים ומפוארים. אז גם המחיה היא זולה יחסית לתייר, לתייר מאוד זול שם באלבניה. נכון. זה גם אחד. אני רוצה להוסיף רגע, לענות על השאלה הזאת מזווית אחרת של Energy Core, למה בעצם אנחנו דווקא תפסנו את אלבניה? כי תראו, לאותם מקומות שבדרך כלל החברות הישראליות... אתה שומע אותי? כן, אני אומר בדיוק, לעומת בולגריה או רומניה. כן, זאת אומרת, בולגריה, רומניה, צרפת, ארצות הברית, הישראלים יודעים איך להגיע לשם, בטח במזרח אירופה כל מישהו נדלניסט יודע טוב מאוד מה עושים, איך עושים, ואיך גם לפעמים מפסידים. אבל כל הרעיון שלנו זה להנגיש את תעשיית האנרגיה הישראלית לשווקים שבאופן אינטואיטיבי החברות לא מגיעות אליהם. עכשיו, מדברים פה על הסולר, אבל זה לא רק סולר, זה יכול להיות סולר, זה יכול להיות waste to energy, זה יכול להיות מערכות בקרה וניהול לרשתות אנרגיה, זאת אומרת כל המכלול השלם של כל מה שהאנרגיה המבוזרת כוללת בתוכה מבחינת הזדמנויות עסקיות, אני מניח שהוא רלוונטי למדינה שכמו שאתה ציינת, לואיס, היא בעיקר הידרואלקטריק, זאת אומרת היא בהחלט גם בנויה לא כל כך על אנרגיה אנכית
שגרתית, אלא יותר על אנרגיה מבוזרת. אז יש פה הזדמנות למגוון שלם של נושאים, במדינה שבדרך כלל לא מתייחסים אליה. זו מדינה שגם מבחינת חקלאות היא מאוד פעילה, זאת אומרת יש הרבה בנושא של אגרו-טוריזם, שזה נושא שמאוד היום מתפתח באלבניה, החקלאים מחפשים כל מיני טכנולוגיות כאלה שיכולים גם להגביר את היצור שלהם, את התפוקה שלהם, לשמור על התוצרת שלהם, אנרגיה, זה קשור הרבה באנרגיה. לא, זהו, אם אני רגע עוד משפט אחד בהמשך למה שאתה אומר, אם באמת החקלאות היא כל כך מפותחת שם, אז כל הנושא של האגרו-וולטאי, זאת אומרת, דו שימוש בשדות חקלאים עם אנרגיה סולארית, זה משהו שאנחנו מאוד מתקדמים בארץ. כן, האנרגיה... קר לפעולה. האנרגיה, איך קוראים לזה? פוטו-וולטאי? אגרו-וולטאי. אגרו-וולטאי, כן. תוכלו להתייחס לשכר הממוצע באלבניה? מה גובה השכר הממוצע? דיברתם על כוח הקנייה, רק כדי להבין קצת את המספרים. זה תלוי במקצוע. היום אני ראיתי שמורה באלבניה, מורה, כן. מקבל 18,000 לק לחודש, שזה 180 דולר לחודש. זה אחד המקצועות הכי נמוכים ברמת השכר. בסביבות 200 יורו לחודש למורה. העובדים המקומיים בשגרירות למשל, זה שאני מכיר באופן אישי, מקבלים קרוב ל-1,000 דולר לחודש, שזה יחסית גבוה, יחסית זה, גבוה. נכון. אני יכול להגיד לכם מהתחומים שלנו, שזה בסביבות בין 500 יורו ל-1,500 יורו לתותחים, לממש תותחים, דוקטורים, ואנחנו, העלויות מעסיק הן הרבה יותר גבוהות מאשר בישראל, הרבה יותר גבוהות, יש ביטוח לאומי, כל חוקי העבודה שם הם שונים, אם חשבנו שבישראל חוקי העבודה קשוחים, שם יותר. כן, גם מס הכנסה הוא יחסית גבוה שם. לא. ליחידים, תלוי, ברמות שכר מסוימות שהן מעל הממוצע אצלם, אז זה יחסית גבוה, אבל עדיין אנחנו. בשיעור המס אנחנו הרבה מעבר... אני אתייחס בבקשה. הרבה מעבר אליהם. אבל אם אנחנו, אם אני מסתכל, עמוס, בקשר למה שאתה קודם דיברת דווקא על הנושא של שיפור הרשת, ושם יש כספים מאוד גדולים בדרך כלל, ורווחים מאוד גדולים, ושאני מתייחס פה עכשיו למשכורות שאתם מדברים, האם יש מעשיות לבוא ולהציע פרויקטים שיש בהם גם מרכיבים של כוח אדם, אם אנחנו מדברים על אינטגרציות ועל קונסלטינג, וגם מרכיבים של מוצרים מתקדמים שמדרך הטבע הם יותר יקרים, השאלה היא גם עד כמה המדינה מוכנה להשקיע ועד כמה חברות החשמל שם, האם חברות החשמל שם שייכות למדינה, עד כמה הן מוכנות להשקיע וחשוב להן שיפור איכות החשמל במדינה. אז תראה, אני אחזור רגע לזה שהם, ההסתכלות שלהם היא לכיוון האיחוד האירופי, וכל מה שימנע מהם, להידמות לאיחוד האירופי, זה משהו שהם יסכימו להשקיע בו. אוקיי? זה, קח את זה בחשבון. מעבר לזה, הדרך שאני מסתכל על זה, זה שאלבניה היא בעצם ההום בייס הנכון לכל אזור הבלקן. זאת אומרת, אם אתה יכול לייצר בחוץ, אם אתה יכול לפתח בחוץ, אז אתה כנראה תמצא שם כוח אדם טוב. כן, אבל אני כרגע לא מדבר על חיפוש, אתה מדבר על משהו שאני לא יודע לכמה מהאנשים פה הוא נוגע, יכול להיות שכן, אני לא יודע, אבל אם אנחנו נסתכל על לא חיפוש של מקום ייצור, אלא שוק, שוק לקוח, אוקיי? אז עוד פעם, אנחנו התחלנו את הוובינר הזה מהצורך בשוק לקוח, זאת אומרת, מזה שיש שם שוק לקוח, מזה שיש שם הרבה לאן להתקדם ברמה של האנרגיה המתחדשת. מפה התחלנו. אוקיי, אני מסתכל דווקא לאו דווקא על האנרגיה המתחדשת,
אז אלא, זאת אומרת, האנרגיה המתחדשת זה איזושהי נקודה אחת, אבל יש גם את רשתות החשמל הקיימות, ושם דווקא יש השקעות, בדרך כלל השקעות ענקיות, שמבחינת המרג'ינס, נכון שיש השקעה מאוד גדולה באנרגיות מתחדשות בציוד, אבל מבחינת המרג'ינס יש השקעות גם מאוד גדולות ברשתות עצמן, והשאלה היא עד כמה הדבר הזה הוא דבר שמעשי שם, בייחוד תחת ה... I suggested you approach our partner in Albania with specific question, because unfortunately the one who was supposed to give a presentation here is sick. Okay. But yeah. In any case, Clyde, if you can again explain how to approach you, because most of the questions here relate to the energy sector and the energy market. Okay, and thank you. And Claudio, I think that we are already in contact. I'm from the Israeli Electric Corporation, and I think that we were in contact. Yep. May I add a few questions, please? To get an impression and decision if to invest time for this opportunity, we have to know much more. And you said, okay, the gentleman with the presentation of the electricity didn't come, but we have to know about electrical power, total demand in Albania, mm-hmm. the type and the nature of the fuels, the statutorical procedures, something about the gap between the cost of producing electricity and the amount of the subsidization of the government, etc., etc. And it's not so complicated knowledge Dror, please, please, as we said before, you will get all the questions you need. You're welcome to send it to me, to Clyde, all or of to the anyone. Information. We don't have it now because the person is sick. So to okay. say it again, it no, won't no help complaints, us. Please. But may I suggest that you will organize another webinar with this person, and this conversation is very fruitful. So we'll know better than reading materials. Right. Okay, that we can do. So Clyde is the ambassador on, and she can wrap it up, or I will take it from here. She is joining right now. אוקיי, ובנוסף, עירה מהמשרד שלנו שיתפה בצ'אט מסמך ממשלתי שמדבר על נתוני צריכת חשמל באלבניה. שוב, סגן שר התשתיות לשעבר, אני חושב היה יכול להציג את זה הרבה יותר טוב, אבל it is what it is. תודה רבה נמרוד. דרור, אנחנו נעשה כל שנוכל כדי באמת לראות אם אפשר להביא את השר הזה בשנית, כשהוא ירגיש יותר טוב, כדי לענות על השאלות האלה, ונראה אם תהיה דרישה. בכל מקרה, כל שאלה שיש לך, אתה מוזמן לשלוח לי או לקלייד, ואתה תקבל תשובה על הכל. אנחנו לא נשלח אותך לאלבניה בלי שתדע את הכל, באמת? אז תרגיש חופשי לשלוח לי. אולי זה יהיה טיול מוצלח, גם בלי... יהיה בטוח. יהיה בטוח, אנחנו נדאג לזה. עכשיו, לפני שהשגרירה תעלה, קלייד, before the ambassador comes, I will give a few technical details about the delegation. I have sent you a link in the chat section. So everyone that, and I send it again now, everyone that want to get more involved and want to get more details about the delegation, please fill the form. And we will Daniel, Her Excellency yeah? Ambassador has joined us. I'm very sorry for the issue. Yeah, let's take it. טוב, אופס. ככה אנחנו? Good. Okay. שלום לכולם. מצטערת שלא יכולתי להצטרף קודם. אני הצטרפתי ככה בריפלי, שמעתי קצת את נמרוד. אני מאוד שמחה על הוובינר הזה. אני לא אחזור על הדברים של נמרוד, כי אני שמעתי את הפתיחה שלו, אבל רק לומר שבאמת הנושא של אנרגיה הוא נושא מאוד עקודי פה, ויצא לי לדבר בימים האחרונים לכל מיני אירועים עם אנשים שקשורים בעולם האנרגיה, והם מאוד מאוד נלהבים. אבא.
הם מאוד מאוד נלהבים מהאפשרות לעניין חברות ישראליות. אני מקווה שגם אתם, כל מי שנמצא פה, רואים את האפשרות באלבניה כמדינה שבאמת מצד אחד זקוקה להשקעות האלה, מצד שני היא כבר מעורבת, בוא נגיד ככה, בחברות הגדולות כבר מסתובבות פה, ואני מניחה שהחברות הישראליות לא באות להתחרות בחברות כמו של, אבל בהחלט יכולות בחדשנות הישראלית, ביצירתיות הישראלית, לספק פה פתרונות שזקוקים להם, ואני חושב שהטיימינג הוא מאוד מאוד מכריע, כי מדובר במדינה שבאמת עושה קפיצה התפתחותית מאוד גדולה, מכוונת להצטרף לאיחוד האירופי, ואני חושבת וגם מאוד מאוד ידידותית לישראל. אני חושבת שכל הנסיבות האלה, כל התנאים האלה, באמת הם טובים לחברות ישראליות שיבואו לפה, ואני שמחה להזדמנות שיש לנו כשגרירות לעשות לכם את החיבור הזה ולחשוף אתכם לסקטור האנרגיה פה ולהפך. אנחנו כמובן לרשותכם, את קלייד פגשתם, וגם אני פה לרשותכם בכל דבר שצריך, אנחנו נשמח לעזור, לחבר, לקשר, וכשצריך אז גם לפעול מול הרשויות, ואני אשמח לראות כמה שיותר חברות שיגיעו לפה ויעשו פה עסקים, זה טוב למדינת ישראל, זה טוב לכולנו, ושיהיה בהצלחה, ואני מקווה שעד שתגיעו לפה כבר דברים יהיו יותר שקטים בארץ, שהחטופים יחזרו ושנוכל להתקדם ברוגע. זהו, נתראה פה, נתראה בטירנה. תודה רבה שגרירה, מעניין מאוד. אני אסיים בכמה פרטים באמת קטנים בנוגע למשלחת עצמה. המשלחת שאנחנו מתכננים, התאריך האולטימטיבי בשבילה יהיה בשבוע של ה-22 בספטמבר, לשם אנחנו מכוונים. בנובמבר, לא? לא, בספטמבר, ובמידה וזה לא יסתדר התאריך הזה, אנחנו נעבור לנובמבר, זה מעט יותר קר, ולכן יש עדיפות לספטמבר לפני חודש אוקטובר, וזה גם יהיה תלוי בדברים אדמיניסטרטיביים ולוגיסטיים כאלה ואחרים, אבל זה התאריכים המדוברים. אנחנו מדברים על בין 3 ל-4 לילות בעצם, שאנחנו מגיעים לטירנה, פוגשים מספר חברות, ישנים שם לילה, יהיה לנו יום אחד של סיור, ואז נעבור לעיר אחרת באלבניה, עוד לא הוחלט איזה, ושם נפגוש עוד מספר חברות. כל חברה שתירשם למשלחת בעצם תפגוש חברות שהיא מעוניינת, בעזרתם של קלייד ושל השגרירה, אנחנו ניצור קשר עם אותן חברות. חשוב לציין שזה לא חברות רק מאלבניה, אנחנו מדברים על חברות מאלבניה, מקוסובו, מצפון מקדוניה וממונטנגרו. אז מדובר בעצם, כמו שנמרוד גם אמר, על סוג של הפנינה של הבלקן, האזור הזה, ו... תוכלו לפגוש הרבה חברות מהאזורים האלה, אז זה לא רק כניסה לאלבניה, זה כניסה לכל האזורים האלה, והעלות של הסיפור הזה, אין לנו עלות סופית, כי כמובן זה יהיה תלוי בתאריכים, ותלוי באיפה שנשען, וגם בתלוי במספר האנשים שירשמו למשלחת, אנחנו צופים את זה בין 2,500 ל-3,500 יורו לאדם, וזהו, שזה ככה באמת יוצא לא משלחת יקרה מדי, משלחת מאוד מאפשרת, שכמעט הכל כלול בה בעצם, החל מהמלונות, טיסות, ארוחות והפגישות כמובן. אז זה בנושאים הלוגיסטיים. כמובן שאנחנו נגיע לקראת ונראה כמה אנשים מאשרים השתתפות, אנחנו נוכל להיות יותר מדויקים במחירים ובתאריכים וגם כמובן בלוקיישנים. יש למישהו עוד שאלות בנושאים האלה? Okay, Clyde, please wrap it up. I think we're done and we're 3 minutes before the ending of the webinar. Thank you. Thank you. I want to say just a minute, just a last thing.
למי שביקש את המצגת, אפשר להיכנס לאתר שלנו ולהוריד אותה מהאתר. אוקיי, פליז קלייד, תנק יו. Thank you very much once again to all of the participants in the webinar. Once again, I would like to apologize for the absence of our energy expert, Mr. Ilir Bedia, due to a sudden health concern that he had. But within this week, you will be getting a full presentation regarding everything that that is in your interest. I took down some of the questions that you were asking during the presentation and in the chat box as well. You have my contacts. I've sent you everything. You can reach out to me regarding any question that you have. And one of the participants also proposed to have another webinar. We might consider that very, very, very soon. I will be in touch with Daniel from EnergyCom, and when we will update you. But you will definitely have a full material with what's the current situation in Albania and what are the needs, which your companies and your expertise hopefully can fulfill. Thank you so much for your time. Thank you. Thank you. Thank you, everyone. Bye-bye. תודה לכולם. ביי-ביי. תודה, תודה. תודה רבה.